עוד לא נרגענו מההישג המדיני מול טורקיה והחזרת בני הזוג אוקנין, והנה עוד התפתחות. בריטניה עומדת להכריז הערב כי חמאס על כל פלגיו ייחשב ארגון טרור. ערב טוב, אנחנו אומרים לשגריר לשעבר באום, דני דנון. ערב טוב. טל שניידר, הכתבת המדינית והפוליטית בזמן היי. ישראל. ערב טוב. ליאור אקרמן לשעבר בכיר בשב"כ, ודוקטור חי איתן, מומחה לטורקיה ממרכז דיין. דוקטור חי איתן, ביום חמישי בבוקר, אתה הופתעת לשמוע שהם שוחררו? כי אני שמעתי אותך במהלך השבוע, והייתה פסימיות בקולך. אכן, כפי שאמרת, כולנו שמענו את השר הפנים הטורקי, הוא בעצם גרם לנו לחשוב על התסריט הגרוע ביותר. הוא התחיל כבר לנקוב בסעיפים בחוק שאומרים, מדברים על ריגול. סעיפים בחוק, הוא אמר, הם צילמו את התמונה, לא רק צילמו את התמונה, עשו זום בתמונה, לא רק עשו זום בתמונה, גם עשו עיגול ליד הבניין, כאילו... הבנתי מהשפת הגוף ומהמשפטים שהוא הרכיב, לאן שאנחנו הולכים זה לא הדרך. כאילו, אנחנו הולכים לאיזשהו משבר מדיני, ואני מאוד מאוד חששתי. אבל לאחר מכן... הוא היה שוטר הרע? הוא היה שוטר... אתה תהיה שוטר הרע, אני אהיה שוטר הטוב. אז שתדעו, שר הפנים הטורקי סולימאן סוילו, מוכר כשוטר הרע, אפילו שוטר הרע ביותר בטורקיה, אז זה לא מפתיע. אבל אני עכשיו, לאחר מכן, כששמעתי שראש המוסד דוד ברנע התערב, הגעתי למסקנה שיהיו פה התפתחויות, משום שכל הסוגיה הזאת, אמנם אנחנו כולנו חשבנו שזה רק התחיל מלפני כשבוע ימים, אבל זה הזנב, השורש של הבעיה, זה היה מלפני חודש ימים מפרשת המוסד. ברגע שהטורקים הכריזו שהייתה שם הפרשה, ישראל התעלמה, ובואו נודע את האמת, הם ככל הנראה קיבלו את זה כהשפלה. השפלה, והשפלה וטורקיה זה לא הולך ביחד. לא יתנו להיות מושפלים על ידינו. דני דנון, תגיד, הזיגזוג הזה של ארדואן זה דבר שישראל מכירה. כלומר, הוא יכול פעם אחת להיות נחמד איתנו, ופעם אחרת לבקר בטהרן. זו הבעיה הגדולה שלנו עם טורקיה, מדינה חשובה, גדולה מאוד, פי 10 בשטח מאיתנו, פי משהו אדיר. היה בעד, שפעם ניצלנו אותו, היה שיתוף פעולה, חברה בנאטו, כלכלה גדולה מאוד, ולידינו, מקום שאפשר לשתף פעולה, אבל ארדואן לא יציב. זאת אומרת, אני מנתח את זה שברגע שהאירופאים אמרו לו, אתה לא תהיה באיחוד האירופאי, הוא בחר להיות מנהיג העולם האסלאמי, והוא עושה את זה על חשבון ישראל. כל פעם משהו חדש, הר הבית הוא מסית נגדנו. עזה, הוא משתמש בעזה. מרמרה, מרמרה. לכן גם שיש לו אינטרסים, יש לו אינטרסים איתנו, גם אזוריים, גם כלכליים, ברגע שהוא מזהה הזדמנות לקבל בולטות בעולם האסלאמי על חשבון ישראל, הוא נכנס לזירה הזאת, ולכן אנחנו צריכים להיות מאוד חשדנים. צריכים להודות על המעורבות, לברך על החזרה של הזוג לארץ, אבל מבחינת ארדואן, כבדהו וחשדהו. חשדהו, לא לפתוח את הדלת ולהגיד לו, בוא נתחיל לחזור לשיתוף פעולה? היום בבוקר פרסמתי מאמר טור דעה, בכותרת, כבדהו וחשדהו. אני אומר, בואו נפתח את הדלת אבל בעיניים פקוחות. אני לא נגד נרמול יחסים עם טורקיה, אבל הנרמול היחסים הזה לא חייב להגיע על חשבון הברית של ישראל עם יוון, קפריסין ואיחוד האמירויות. אנחנו חייבים להבין... כל עוד טורקיה לא תשנה את המדיניות החוץ שלה מיסודה, כלומר, היא חייבת להתרחק מארגון הטרור חמאס. אם היא לא תעשה את הצעד הזה, אזי ישראל חייבת בעצם להבהיר לטורקים שאנחנו לא מעוניינים בנרמול הלא אמיתי. אנחנו כן מעוניינים בנרמול, אבל לא בנרמול הלא אמיתי. זה כל הסיפור. אם אפשר לא... תודה רבה לך, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה. חן.